היי גייז, מה קורה? אז אולי ראיתם בערוץ Behind the Backsheets או באינסטגרם שלי שאנחנו בעצם היינו בשבוע שעבר בליסבון בפורטוגל, עידן קיבל שם אזרחות ודרכון והיה מהמם. נסענו עם עמנואל ואימא של עידן והיה באמת אחלה טיול. הרבה שאלו אותי למה הבנות לא באו. האמת שאנחנו בכלל רצינו לנסוע רק אנחנו, בוא נגיד את האמת, אבל אימא שלי הייתה כאן מקנדה והיא בעצם שמרה על הבנות, אבל ידעתי שיהיה כאילו קשה מדי שהיא תשמור על כולם. היינו צריכים לקחת את עמנואל איתנו, הבנות לא נעלבו, הכל בסדר, הן ממש ממש קטנות. בוא נגיד את האמת, הבנות שלי נוסעות מספיק לחול והכל בסדר. הם נהנו גם להיות עם סבתא שלא גרה כאן, היא גרה בקנדה, אז הם נהנו מזמן איכות עם סבתא שלא יוצא להם הרבה להיות איתה. וזהו, אז בזמן שאנחנו היינו בליסבון, יצא לי, בטח בבלוג ראיתם, להיות בספורה וב... איך אומרים את זה? מריונו, נראה לי? מריונו? כן, מריונוד? לא אומרים מריונוד, מריונו. אז אני אתחיל קודם כל עם השקית הזו, כי כמו שראיתם בוולוג, הסיבה שנכנסתי לשם זה כי היה תמונה של ג'פרי סטאר בחוץ, ואמרתי, מעניין, כאילו, מה קורה פה? ואז באמת גיליתי שיש שם עמדה של כל האיפור של ג'פרי סטאר, אומייגאד, הבן אדם גאון, הוא בפריסה ב... כל העולם עכשיו בערך. כמו שאתם יודעים, כבר ניסיתי מוצרים של ג'פרי סטאר בעבר והיה לי הרבה מה להגיד עליהם, חלק טוב, חלק פחות טוב, והרבה רשמו לי בסרטון חבל שלא ניסית את זה ואת זה ואת זה, זאת אומרת אלה מוצרים שאתם אהבתם יותר. אז ניסיתי לזכור מה אתם אז אמרתם שאהבתם וניסיתי לקנות אותם, וגם כמובן קניתי דברים שאני בעצמי רציתי. אחד הדברים שהרבה זמן כזה רציתי לנסות ממנו זה הליפ סקראב שלו. אני בטוחה שזה לא איזה משהו מאוד מאוד מהפכני או יוצא דופן, אבל אני מאוד אוהבת פילינגים לשפתיים, ולקחתי את הריח ווטרמלון גאם, ריח ממש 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 טוב, מזכיר לי כזה את המסטיק, אתם זוכרים את המסטיק הזה שהיה כמו אבטיח ובפנים באמת היו גרעינים שחורים וזה היה מסטיק וזה היה ממש טעים כאילו ל-15 שניות, אז זה אותו ריח בדיוק. היה גם עם ריח מוהיטו שהיה עם ריח טוב שאהבתי, אבל אמרתי אני לוקחת אחד, לא צריך להתפרע. לקחתי סקין פרוסט כי אני זכרתי שהיה לי פלטה של סקין פרוסט שממש ממש לא אהבתי, וגם היה לי סקין פרוסט שהיה בשיתוף פעולה עם מני, והרבה רשמו לי כן זה ידוע, השיתוף פעולה עם מני היה פחות מוצלח והפלטה גם לא כל כך טובה, את צריכה לנסות את הסקין פרוסטים הרגילים. אז מבחינת גוונים היה לי כזה קצת קשה למצוא משהו שמאוד מאוד התחברתי. בסוף בחרתי את Peach Goddess שהוא היה נראה לי יהיה הכי מחמיא לי והכי כזה יפה לקיץ, אולי לשים מעל הסומק, אז אנחנו ננסה את זה, אולי ננסה את זה עכשיו, למה שלא ננסה את זה עכשיו? חלק מהמוצרים בגרירה כבר ניסיתי, אז יהיה לי מה להגיד, אז אולי את חלק מאלה שעוד לא אני אנסה עכשיו תוך כדי. זה באמת נראה לי אחלה גוון סומק טופר, אני צריכה קצת פודרה פה. עכשיו אני קולטת. נראה יפה, האמת שהמרקם הרבה יותר יפה באמת מהסקין פרוסטים הקודמים שניסיתי, וגם הגוון נראה לי יותר טוב, יותר מוצלח. הסקין פרוסט פיץ' גאדס. שמרתי את הקבלות גם, כי אני יודעת שהרבה ירצו לדעת מחירים, אז את הליפ סקראב היה 15 יורו, 14.20, לא זול לליפ סקראב, אבל... לא זול. אלה של לאש, אם אני לא טועה, עולים משהו כמו 6 יורו או משהו כזה, אז זה באמת לא זול. והסקין פרוסט, 35 יורו כמעט. בסדר. סופרים פרוסט, זה מוצא, סליחה, זה הסופרים פרוסט, הסקין פרוסט היה 30. זה 34 כמעט. אז לקחתי את הגוון היפותרמיה, שהוא היה הכי מעניין מכל מה שהיה שם, ואני חושבת שהוא יהיה ממש ממש מגניב על העיניים, כטופר על העיניים. בואו ננסה את זה. זה מדהים אותי שכאילו זה בעיקרון אמור להיות לפנים, אבל זה לא נראה לי באמת יפה לפנים. האמת שכאילו יש לי מלא דברים מנצנצים על העיניים כרגע, אבל... זה יפה. אוקיי, כן, זה יפה, מנצנץ ומיוחד מבחינת הגוון, מאוד. אני לא יודעת אם תוכלו ממש לראות את זה, כי שוב, זה כאילו בא מעל כל מיני דברים אחרים. נראה לי אני פשוט אעשה לכם סוואץ' הכי טוב, כי בסוואץ' בחנות אני הבנתי כמה שזה מגניב וכמה שאני רוצה את זה. הכי טוב שאני יכולה להגדיר את זה, זה כמו כתום שמעל זה יש נצנצים
בגווני אולטרה זוהרים כמו סגול ורוד וכחול תכלת. מאוד קשה להגדיר את זה, אבל הוא באמת מאוד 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 יפה ומיוחד. אז זה בהחלט משהו שמאוד מאוד מרשים אותי, ו... אני חושבת שהייתי ממליצה על זה לאוהבי איפור שאוהבים דברים מיוחדים. והמוצרים האחרונים הם מוצרי שפתיים. עפרונות שפתיים הם עולים 15.5 יורו, והספטונים עולים 19.90. אז גם, מחירים כאילו בסדר גמור. אני חושבת שזה יוצא טיפונת יותר יקר מהאתר שלו מארצות הברית. כן, יש לו בעצם אינטרנשיונל שיפינג, אבל אם אתם באירופה ואתם רוצים לקנות בחנות, זה בסדר גמור. היו שני גוונים שהיו נראים לי מעניינים, שזה דולי... parts, dolly parts, doll parts, doll parts, סליחה, doll parts, שזה השמות שלו, הוא גאון, שזה מין גוון שכזה קצת מזכיר לי את girl abroad שלי, אז חשבתי שאני אוהב אותו, הוא נראה כזה מאוד מאוד דומה, המיוטד ורוד הזה, אני אעשה גם פוסט וואץ' כדי שתראו, אוקיי, אני רואה שהוא יותר, יותר חזק קצת מגרל אברוד, הוא פחות סגלגל, הוא יותר באמת ורוד. אז קניתי גם את העיפרון התואם לו, האריזות שלו פשוט מטריפות. אז גם את העיפרון שהולך עם זה, נראה מושלם מהמם. שמעתי הרבה דברים טובים על העפרונות שפתיים שלו, אנחנו נשחק עם זה. האמת שהפורמולה של הוולור ליקוויד ליפסטיק, טוב, מאוד. זה כן יצא לי לנסות בעבר. פשוט הגוונים שהיו לי בעבר, לא ממש אהבתי את הגוונים, you know what I mean? וגוון אחר שידעתי שאני רוצה, זה זה שקוראים לו Red Rum. ואת זה לקחתי בליפסטיק ואריזה פשוט מושלמת עם הנצנצים הוורודים. אז זה כאילו האדום הקר הקלאסי, שמאוד מוכר אצלו. זה פשוט אודם מט, אדום, קלאסי, אני חושבת שזה... יהיה לי טוב תמיד, ולקחתי את העיפרון התואם לו, שזה בעצם פשוט עיפרון אדום, שבגדול העיפרון האדום האהוב עליי הוא צ'רי של מק, עדיין מאוד קשה לי למצוא עיפרון שאני אוהבת יותר, אבל צ'רי הוא קצת ורדרד לי מדי, וזה דווקא נראה לי יתאים פה יותר. אז וואו, המרקם של העיפרון. מרגיש מדהים. זה, oh my god, הפקג'ינג, באמת, אין לי מה להגיד. עוד אודם רגיל שלקחתי, זה שקוראים לו Baby Spice, וזה פשוט באריזה הקלאסית של ג'פרי סטאר, וזה גם ורוד שנראה לי פשוט שימושי כזה בשבילי, אני מאוד אוהבת ורודים כאלה, שהם חזקים וכאלה, במיוחד בקיץ, הם מכניעים לי, זה גוון ורוד שלא מחמיא לכל אחת, אבל לבהירות עם שיער בהיר זה נראה מהמם. אז זה כל מה שקניתי מג'פרי סטאר, יצא לי סך הכל 167 יורו, עשיתי על זה טקס פרי, אז קיבלתי איזה 12 יורו בחזרה. וכמובן שהייתי בספורה, האמת שכשנכנסתי לספורה אמרתי כאילו, אני לא באמת רוצה משהו, חוץ מדבר אחד, אז נכנסתי בשביל זה, A Born This Way Foundation, והמייקאפ בעצם של Too Faced. אני קניתי כשהייתי... בניו יורק נראה לי, את הקונסילר, וממש ממש אהבתי אותו, ומאז אני פשוט רואה שכל הביוטי גורוס, כאילו הכי גדולים בעולם, הם אומרים שזה המייקאפ האהוב עליהם, אז הייתי חייבת לנסות את זה, ואני חייבת להגיד לכם שהמייקאפ עליי היום, והוא מושלם. מהרגע הראשון ששמתי אותו, פשוט חשבתי, זה נראה לי המייקאפ הכי טוב שניסיתי ever. הוא נותן כיסוי גבוה באמת, הוא נבנה, אבל זה נראה כמו האור שלך, זה לא יושב על האור, זה... מייקאפ באמת מהמם, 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 עמיד, כן צריך פידור קצת, כמו שאתם רואים, סביב האף, אם אתם חיים במדינת ישראל ו-100% לחוט, אבל באמת מייקאפ מהמם. הם קוראים לזה undetectable, וזה נכון, והוא oil free, אז זה מעולה כמובן לבנות כמוני עם אור שנוטה להיות שמנוני. אני לקחתי את גוון פרול, ואני חושבת שהגוון מושלם בשבילי, שזה גם לא קורה הרבה, הגוון הזה מעולה, כי הוא לא צהוב מדי, הוא לא ורוד מדי, פשוט בול בשבילי. כמו שאמרתי, אני נכנסתי בשביל זה, ועל הדרך אמרתי, you know what, אני כבר אקנה עיפרון של אנסטסיה לגבות. את הבראוויז בגוון מידיום בראון, שאני תמיד משתמשת בו. כי האמת שבזמן האחרון אני ניסיתי כזה לנסות כל מיני מוצרי גבות אחרים, ואין מה לעשות, אנסטסיה זה אנסטסיה, אז חזרתי לזה. זה אני חייבת להגיד היה מאוד יקר. רגע, אני אמצא את החשבונית. זוכרת שאחר כך הסתכלתי על המחירים ואמרתי,
הכל פה היה כאילו סך הכל דומה לארצות הברית, חוץ מהאנסטסיה שהיה מאוד יקר. הבראוויז היה 34 יורו, שזה מאוד יקר, כי אני חושבת שזה עולה משהו כמו 27 דולר בארצות הברית, שזה משמעותית יותר זול. אבל כשהייתי שם, אז גם ראיתי את הבראו דפיינר, שזה גם עיפרון לגבות של אנסטסיה, פשוט אלכסונית. ובעבר ניסיתי אלכסונים שמאוד אהבתי, כמו של hourglass, וכמו של טום פורד, אז אמרתי ננסה גם את זה, וזה היום על הגבות שלי, וזה מושלם. גם לקחתי מידיום בראון, ואני פשוט נורא נורא נהנית, המוצרי גבות של אנסטסיה הם... יש סיבה שזה כל כך מפורסם, כאילו. המייקאפ של Born This Way, שתדעו, 40 יורו. אז אם אני לא טועה, זה פחות או יותר המחיר שיש בארצות הברית. אל תשכחו שבארצות הברית שקונים משהו, אז תמיד צריך גם להוסיף את הטקס. שבאירופה, אם כבר מקבלים את הטקס חזרה בדוטי פרי, כאילו בשדה תעופה, אז אל תשכחו את זה שאתם עושים השוואת מחירים. אוקיי, ואז כבר הייתי שם וראיתי את העמדה של פנטי, ואתם זוכרות מהסרטונים האחרונים שלי שאני כל כך אוהבת את הפודרה הסגולה של פנטי, של ריאנה? אז פשוט אמרתי, אני קונה את זה גם בגוון אור שלי, זה הפודרה שעליי, פודרה מהממת, תודה רבה שוב לצופה שלי שאמרה לי על הקאפ ששמים מעל זה כדי שלא יהיה פה קטסטרופה. באמת אחלה אחלה פודרה, לקחתי את הגוון בוטר שזה מתאים לי, יש גם גוון בננה אם את קצת יותר כהה ממני, וזה עלה 33 יורו, אז גם זה אני חושבת די דומה לארצות הברית. סך הכל פורטוגל היא לא יקרה לעומת צרפת, או כאילו גם איטליה לא כזה זול, אז יחסית פורטוגל היא בסדר. ועוד שני מוצרים שככה פשוט קניתי על הדרך כי הם היו נראים לי נחמדים. Too Faced השיקו מוצר חדש, Crystal Whips Shimmering Eye Shadow Veil 12 Hour Long Wear Infused with Peach and Sweet Fig Milk. בקיצור, צללית קרם. צללית קרם מנצנצת, מאוד מזכיר לי כזה את של סילה, אם אתם מכירים, שאני מאוד אוהבת. פשוט בחרתי גוון אחד, אמרתי, אני לוקחת גוון אחד שנראה לי מיוחד ושונה, כי יש לי הרבה מוצרים כאלה. זה הגוון שעל האפף שלי היום, ואני מאוד אוהבת אותו, קוראים לזה It's Lit, ואני אראה לכם אותו פה. אז פה הוא נראה מאוד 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 כתום ואטום. אני למעשה לקחתי מברשת, לקחתי טיפה ופשוט הפכתי את זה מעל הצלליות שלי, ואני מאוד אוהבת את המראה. יש בזה, זה כאילו כתום, אבל יש בזה נצנצים ורודים קטנים. זה נותן מראה מאוד מאוד יפה על העיניים, ושוב זה גוון שאין לי משהו כזה בקולקציה שלי. שילמתי... וואו, 40 יורו! עכשיו אני קולטת. לא. סליחה, המייקאפ היה 40 יורו, זה 23 יורו, קצת יותר הגיוני, רציתי להגיע 40 יורו, בשביל זה יקר. 23 יורו נשמע לי סביר, זה משהו שמרגיש לי שבארצות הברית בטח ילש סביב ה-23 דולר, זה מרגיש לי הגיוני, אז אולי זה היה קצת יותר יקר. והדבר הבא, פשוט ראיתי את זה שם, בקאק, עם קלואי קרדשיאן ומליקה, ואני כזה, where have you been living, אשלי? איך את לא יודעת שהם הוציאו דבר כזה? מסתבר שזה לא חדש. פשוט פספסתי את השיתוף פעולה הזה. והאמת שלא קניתי את זה בגלל השיתוף פעולה. קניתי את זה באמת כי כאילו המוצר בפנים נראה לי יתאים לי מסוג הדברים שאני אוהבת. אני מאוד אוהבת את בקה ואת השימרינג סקין פרפקטורס שלהם. וזה היה נראה לי ממש כמו דופס ל-hourglass ambient lighting powders ול-ambient lighting blushes. הם הוציאו בעצם שניים, יש אחד קצת יותר כהה לכהות יותר. יש כאן הילייטר, ברונזר ושני סמקים. זה ההיילייט שעלי היום והסמקים שעלי היום. וזה באמת מוצר יפה. אני לא יודעת כאילו למה אני לא שמעתי על זה. אולי זה כן קיבל הרבה אהבה ברשת, אבל בעיניי מגיע לזה הרבה אהבה. מבחינת המחיר זה עלה 50 יורו, שאני חושבת שזה גם מחיר מצוין לאיכות של המוצר ולאיכות של האריזה, שגם מאוד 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 איכותית ומאוד מאוד יפה. ואם ניקח בחשבון שזה באמת שיתוף פעולה, אז בעיניי המחיר סביר, מתאים, מתאים למה שקורה בשוק, ואני מאוד מאוד אוהבת ואני מאוד ממליצה על זה. אז בספורה, סך הכל 213 יורו, וכמובן עשיתי טקס פרי. אז קיבלתי גם פה משהו כמו 15 יורו בחזרה, אז
סך הכל, לא, אולי קצת יותר, כי סך הכל קיבלתי 40 יורו בחזרה בטקס פרי, אז שווה, לא? בזמן האחרון לא מעט אנשים שואלים אותי מה האינסטגרם שלי, כי הם נכנסים לעקוב אחריי באינסטגרם ומגיעים לכל מיני עמודי מעריצים ולא מגיעים לעמוד הרשמי שלי. אז שתדעו שבתיבת המידע לסרטון, איפה שהתיאור לסרטון, תמיד יש שם קישור ישיר לאינסטגרם הרשמי שלי. אז כנסו לשם, אני אשמח להיות חברה שלכם גם באינסטגרם. ואם אתם שואלים אותי איפה המקום הכי טוב לשאול אותי שאלה, זה בתגובות בתמונות שלי באינסטגרם. לא בדירקט, כי אני לא עונה בדירקטים, אני ממש גרועה בזה. בתגובות לתמונה באינסטגרם, מקום הכי טוב ליצור איתי קשר. אז זה יהיה הכל להפעם. אם אתם עדיין אוהבים לראות גרירות, אל תשכחו ללחוץ לייק לסרטון. מי לא אוהב גרירות? אני לא אוהב גרירות. אז שיהיה לכולם המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys. ביי.